5 שעות בודדות נחתנו כאן, בשדה התעופה בגרמניה, בתרגיל משותף עם חיל האוויר הגרמני. זו הפעם הראשונה בהיסטוריה שחיל האוויר הישראלי נוחת בגרמניה עם מטוסים ישראלים, עם מגן דוד כחול על הכנפיים. לדבר הזה יש משמעות לאומית עם הקשרים היסטוריים. אנחנו לעולם לא נשכח, תמיד נזכור, אבל אנחנו יודעים שאנחנו צריכים לבנות את העתיד שלנו. אנחנו צריכים להבטיח את העתיד שלנו, וחלק מההבטחה הזאת זה שיתוף הפעולה עם חיל האוויר הגרמני. שיתוף הפעולה הזה יבטיח לנו עתיד של ביטחון, עתיד של תהליכי בניין כוח, עתיד של למידה אחד מהשני. ולכן אנחנו תמיד זוכרים, מרכינים את הראש, ואנחנו תמיד יודעים שצריך להרים את הראש ולהסתכל לעתיד. התרגיל הזה הוא תרגיל מיוחד, הוא משתף מספר מדינות, אנחנו טסים בשטח לא מוכר, באמצעות טסים על מטוסי ה-F-16 שלנו כאן, מטוסי הבקרה ומטוסי התדלוק, ולומדים המון מחילות האוויר שמשתתפים בתרגיל. אני גאה להיות מפקד ישראלי שעומד על אדמת גרמניה, זוכר את העבר ומביט על העתיד. We are side by side with the Israeli Air Force. We fly wing by wing. We show the whole world. Never again. It should happen what happened 75 years ago in our darkest spot of history. And we show the world that it is more than just a cooperation, it is a friendship.